אנחנו במלחמה מתמשכת, מנשה בן יוסף, אנחנו בהתחלה חשבתי שזה יהיה משהו קצר, אבל מסתבר שזאת מלחמה שלא נגמרת, ובאמת צריכים אנשים כמוך, עם המומחיות שלך, איך מתמודדים עם זה? כן, הנושא של אי ודאות, למעשה אנחנו חיים איתו כל יום בקטנה, ואנחנו איכשהו מתמודדים עם זה. אבל מלחמה היא גורמת הרבה פעמים לאי ודאות והרבה יותר גדולה בכל תחומי החיים, ואנחנו רואים מה קורה לאנשים שנאלצו לעזוב את הבתים שלהם, ילדים שנאלצו לעזוב את מקומות הלימוד שלהם, את החברים שלהם, את השכונה שלהם. מדובר פה בהרבה מאוד אנשים. עכשיו, מה שהייתי רוצה לא להתייחס לאותם אלה שסובלים באופן ישיר ובאופן עקיף ממה שקורה, אלא דווקא לאותם אולי 70% או 80% שנראה כאילו שהם לא סובלים והכל בסדר, ואני מדבר פה על אנשים בוגרים וגם על ילדים, מפני שהבסדר הזה זה פצצת זמן מתקתקת מבחינה פסיכולוגית, וכדאי להתייחס לזה ברמה של מניעה, ואני אתן אפילו דוגמאות פשוטות של פניות שאני מקבל מילדים, מדברים פשוטים. דוגמה שאמא שואלת אותי, תראה, בתקופה האחרונה הילדה שלי מגרדת את הפצעים שיש לה על פני האור. אני שואל אותה, ממתי? אז היא אומרת, משהו בסביבות נובמבר. אני אומר, את חושבת שזה קשור למתח, ללחץ מהמלחמה? אז היא אומרת לי, לא, היא ילדה חזקה, יש לה הרבה חברות, היא מצטיינת בלימודים, אין שום סיבה. אז אמרתי, אוקיי, אז למה בכל אופן פנית אליי? אז היא אומרת, אמרו לי אולי זה משהו נפשי ואני לא חושבת, מפני שזו ילדה בריאה מבחינה נפשית. אז אמרתי לה, תראי, הרבה פעמים האסוציאציה של אנשים למשהו נפשי, זה מיד הולכים על הקיצוניות. אולי יש לה הפרעה נפשית כמו אי שפיות או משהו קיצוני. אז אמרתי, הפרעה נפשית לכולנו יש, אם נרצה או לא נרצה. זאת אומרת, לי יש, לך יש בתור אימא, ואז היא נבהלה, היא אומרת, לא, לא, אני בן אדם נורמלי. אז אמרתי, תראי, מה זה בעיה נפשית? בואי ננסה לחשוב. אי ודאות שיש לנו בעצם מכניס אותנו למחשבות דמיוניות. הרבה פעמים הדמיון הזה הולך ומשתלט עלינו ומפתח כל מיני סימפטומים של לחץ בחזה, של קושי להתרכז, של הפרעת בשינה, של איזשהו מתח שאנחנו בעצם פורקים. ואמרתי, יכול מאוד להיות שהילדה שלך מגרדת אותם פצעים עד זוב דם, אולי זה קשור לדבר הזה, אני לא אומר לך בוודאות, אבל אמרתי לה, את יודעת מה? לפני שבעצם אני מדבר עם הילדה, בואי תשאלי את הילדה, מה את חושבת על מה שקורה במלחמה? והיא ישבה ודיברה עם הילדה באמת, ואז היא אמרה לי, יש לה כאלה דמיונות, ועכשיו היא גרה במרכז הארץ. אני שואל אותה מה הדמיונות, היא אומרת שהילדה מפחדת ללכת אפילו לשירותים, מפני שיש לה מחשבה שאולי דרך הקיר יטפסו מבחוץ, ואני מדבר על ילדה בת 12, כלומר לא ילדה קטנה. ואחר כך הילדה אומרת, לא, לא, זה שטויות, אני בעצם יודעת שזה שטויות, אמא. אז האמא חוזרת אליי ואומרת לי, הנה דיברתי עם הילדה, והיא יודעת שזה שטויות, והכל בסדר. אמרתי לה, זה לא בסדר, מפני שבעצם הדמיונות האלה מפעילים אותנו, אם נרצה או לא נרצה, אנחנו מתעסקים איתם. אנחנו חושבים על דברים גם בזמן שנראה שאנחנו לא חושבים, המוח שלנו כל הזמן עסוק איתם. וההתעסקות באי ודאות ובמשמעויות שזה מפתח, הוא מתיש. ואז שאלתי אותה, מבחינה חברתית, איך היא מסתדרת? אז היא אומרת, לא, מצוין, היא דומיננטית, מה שהיא רוצה, החברות שלה נענות לה. אני אומר, אז זו בעצם, גם שם יש לי אי ודאות. היא אומרת, למה יש שם אי ודאות? אני אומר, בגלל שהיא דומיננטית, וכנראה שהיא לא כל כך בקלות תסכים שאיזה חברה אחרת תחליט ותקבל החלטות ותהיה מנהיגה. אז האמא צוחקת לי בטלפון ואומרת לי, איך ידעת? אמרתי לה, אני לא יודע, אני רק מעלה איתך השערות. אז אמרתי, הנה את רואה עוד מוקד של אי ודאות. ואחר כך שאלתי אותה, ומה קורה בלימודים? אז היא אומרת, באמת יש איזושהי בעיה שהיא רצתה
להיות בכיתה מסוימת ששם יש תגבור מבחינת מדעים, ולא כל כך קיבלו אותה, והיא מאוד נפגעה, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. אז אמרתי, אוקיי, את רואה גם שם היא מתמודדת עם אי ודאות. אז היא אומרת, אבל מה זה קשור? אז אמרתי לה, אני אסביר לך. כאשר לילד או לבן אדם מבוגר, טווחי אי הוודאות שלו, שהוא לא בטוח, אם זה בלימודים ובחברים, החברים, ואם זה מה שקורה מבחינת המצב המדיני, אז ברור שהוא עסוק עם זה, וזה מעייף, וזה מתיש, וזה מייצר סימפטומים, וזה בא לידי ביטוי בכל מיני דברים. ואז שאלתי אותה, יש משהו ששם היא בטוחה בזה? אז היא אומרת, למה אתה מתכוון? ואמרתי לה, תראי, היא מתעניינת במשהו בלי תחרות, בלי ציון, מתוך איזה עניין. למה? מפני שזה נותן ודאות. באותו רגע שילד לומד לקרוא לבד, להתעניין לבד, ללכת לחוג ששם אין את הלחץ של מי ראשון, אלא בעצם החוג הזה נועד יותר להשערה, ואז הילד רגוע. למה? יש לו פינה של ודאות. אם אני רוכש ידע, אז אני מרוצה מעצמי, וואו, הבנתי. ואם אני רוכש חוויה, אז ברור שאני לא צריך להשוות את זה לאף אחד. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר, שהנה דוגמה, שבעצם משיחה תמימה, ובסוף הילדה דרך אגב, אני משוחח איתה, אני בקשר בזום, והילדה הזאת באמת מאוד פיקחית, ואחד המוקדים שבעצם אמרתי, אני מבין שכל הזמן את בעצם בתחרות, לא? אני מבין שאת ילדה, שאת רוצה להיות מלכת הכיתה, או ילדה שמשפיעה, ואני מבין שיש לך שכל, אבל אני מבין שיש לך כל הזמן איזושהי תחרות, שמישהי שרוצה גם היא לתפוס את שרביט הניצוח. אז היא צוחקת הילדה, ואז היא אומרת, מה, אני יודעת לקבל החלטות, ואני חושבת ככה, שהדברים יותר נכונים. אמרתי לה, תראי, אבל בכל אופן אני מבין שזה מעסיק אותך, נכון? כשאת הולכת בלילה לישון, אז את חושבת איך תדברי עם אותה ילדה שמתחרה איתך, ואם למחרת אתם צריכים ללכת לקניון, מי יחליט מה תעשו בקניון? בקיצור, נכנסתי לתוך רפרטואר חיי היום-יום של הילדה הזאת, ומה מסתבר? שהילדה הזאת בעצם יש לה מלחמה מתמדת. עכשיו תראו, זה בעצם קורה לכולנו, בגלל שאנחנו חיים זהו, בעולם אני של... בדיוק בנקודה הזאת רוצה לשאול אותך, כי בעצם מה שאתה מתאר זה חיי יום-יום, הרגילו אותנו לתחרות כל הזמן מדברים, צמיחה, תחרות במשק ובין אנשים, ומעודדים את זה, ובשיעורי ספורט מודדים לך את הזמן, אתה עושה תחרות, במקום להגיד לאנשים, חנוך לנער על פי דרכו, בואו נעזוב קצת את התחרות. אז מה שאני מנסה להבין, אתה אומר שבעצם מה שיש לנו ביום-יום, כרגע מקבל הגברה בגלל האי-ודאות של המלחמה. נכון, ולכן מה שאני בעצם לימדתי את הילדה, קודם כל לעשות סדר בפחד מהמלחמה. אמרתי לה, תראי, בואי ננסה לחשוב מה הסיכוי שבאזור המרכז בעצם כל הדמיונות שלך יתממשו. ומאחר והיא ילדה פיקחית, אז אמרתי, בואי נראה איזה שאלות את יכולה לשאול ואיזה תשובות את יכולה לקבל. לא משנה, בקיצור, היא עברה לדברים, והגענו בעצם למסקנה שבשלב זה הסבירות היא מאוד קטנה, אבל הפחד הדמיוני שלה בהרבה יותר גדול מהסבירות הקטנה, וצריך לצמצם את הפחד הדמיוני, זה דבר אחד. ובאמת לימדתי אותה כמה שיטות מבחינה פסיכולוגית, איך היא בעצם לומדת לשלוט בדמיונות שלה, ובתחושות ובהרגשות שהדמיונות האלה מייצרים, כדי שהיא בעצם תוכל להתפנות לניהול חיי היום-יום. ואז עברתי את הנושא בתחום האי-ודאות, שהיא כל הזמן בתחרות, והיא משתפת פעולה, והתוצאה של הדבר הזה, שבעצם, דוגמה, אמא שלה מתקשרת, אומרת לי, תגיד לי, אתה אמרת לילדה שלא חשוב הציון בבית ספר? אז אמרתי לה, אבל היא אמרה לך באיזה הקשר אמרתי לה? אז היא אומרת, לא, מה זאת אומרת, אני חושבת שאני רוצה שהיא תוציא 9-10. אמרתי לה, תראי, יותר חשוב שהיא תחפש מה מעניין אותה בלימודים. ואם המורה לא מדבר בצורה מעניינת, שתנסה לחשוב עם מי הייתה צריכה להעביר את החומר, איך היא הייתה מעבירה. ואם זה לא עוזר לה, שהיא תחשוב בעצם מה
יכול כן לעניין בחומר הלימוד, ומה חומר הלימוד הזה יכול להיות רלוונטי למציאות עצמה, ואם היא לא יודעת לענות על השאלות האלה, אני אעזור לה. אני אעזור לה להראות שמחומר שנראה הכי משעמם והכי לא קשור למציאות, אפשר להפיק הרבה מאוד תועלת, אם זה לפתח את החשיבה, אם זה לפתח צורות הסתכלות על החיים, ועוד הרבה דברים אחרים, ואני אלמד אותה את הדברים האלה. ואז באותו רגע שהילד ילמד, לא כדי להשיג את הציון, אלא כדי שבאמת הוא יצלול לתוך הידע, אז ברור שהציון יבוא בהתאם, אבל המוקד הוא לא להגיע לציון. המוקד הוא, אם אנחנו מדברים דוגמה, נגיד אחד הדברים שהרתיע אותה, זה נושא של ספרות. ואז היא אמרה, מה זה הסיפורים האלה? אמרתי לה, תראי, בואי נראה איזשהו סיפור, ובואי ננסה לחשוב, אותו אחד שכתב סיפור, למה הוא כתב סיפור? ואז היא אומרת, לא יודעת, משעמם לו, הוא רוצה להרוויח כסף. אמרתי, רק רגע, לך אין סיפורים שאת מספרת לחברות שלך? היא אומרת, כן, ועל מה את מספרת? שזה מרגיז אותי, מפריע לי, אני רוצה לשנות. אמרתי, יפה, אז את רואה, זה מה שהוא כתב בסיפורים. אבל הוא מנסח את זה בצורה לשונית, והוא חושב על כל מילה ועל כל משפט, ואז יוצא סיפור, ואז אני שואל אותה, היית מוכנה גם את לכתוב איזשהו סיפור? כן? משלך? אז היא אומרת, לא, אני לא מוכשרת, המורה ללשון אמרה לי שיש לי טעויות. אמרתי, תעזבי את הטעויות בלשון, תכתבי את הסיפור עם הטעויות, ואחר כך נראה איך את מתקנת את הטעויות. ואז אמרתי לה, תראי, הסיפור שלך צריך להיות על משהו שסיפרת לחברות, או שאת רוצה לספר, או שאת מתביישת ומפחדת. בקיצור, התחילה לכתוב, ודרך אגב, יש שיטה שקוראים לזה, מה שנקרא טיפול, או על ידי כתיבה של יצירות, כן? טיפול באומנויות למיניהם, ואחת מהשיטות זה לכתוב, אוקיי? בקיצור, היא התחילה לכתוב, והיא כתבה לי סיפור קצר, היא ראתה למורה, המורה תקנה לה ניקודי לשון, ואז היא אומרת לי, אתה יודע מנשה, סוף כל סוף עכשיו הבנתי למה חשוב הלשון, סוף כל סוף הבנתי בעצם את ההקשר, למה? מפני שהיא תקנה לי בתוך הסיפור, אתה מבין? זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר, אגב, זה זה גם לקח למורים, כי בעצם מה שאתה עושה, נכון שאתה בא מתחום הפסיכותרפיה ואתה עובד סוציאלי, אבל זה הוראה. ההוראה צריכה להיות כזאת שהיא אמפתית לילדים, ולא לחתוך ולהגיד את לא מוכשרת. ללכת ולעשות את מה שאתה אומר, זאת אומרת, חנוך לנער על פי דרכו, זאת אומרת ללכת ולבדוק מה יגרום לה כן לאהוב את זה. צריכה לחבב את הכתיבה. אוקיי, ואז אני אמרתי לה, בואי נעשה ניסיון, את לא מתכוננת למבחן בחירוף נפש להגיע לציון. את צריכה לשאול את עצמך, האם את מבינה את התוכן, מה אפשר להפיק מהתוכן, אולי להעמיק בתוכן, ואחר כך נראה לאיזה ציון תגיעי. אוקיי, זה דבר אחד. מה שאני יכול לומר, אחרי שהצעתי לה את הדבר הזה, אז שאלתי אותה, איך זה להתכונן למבחן? היא אומרת, אני כמעט לא מתכוננת למבחן, בגלל שלפי מה שאתה אמרת, אני כל הזמן חוקרת את הנושא בצדדים, לאט לאט, וכשאני מגיעה להתכונן למבחן, אני לא מתכוננת בבת אחת. בעבר היא אומרת, הייתי נרדמת בשיעור, ואומרת, נחכה למבחן, אז אני אלמד את הכל בבת אחת, אני אענה לשאלות שצריך, ואני אשיג את הציון. אתה רואה, כבר היא בעצם נמצאת בתוך מצב של ודאות, של שקט נפשי, זה דבר אחד. דבר שני, לגבי החברות. אמרתי לה, רק רגע, למה הן בעצם רוצות להיות חברות שלך? את יודעת? אז היא אמרה חלק מהדברים. אמרתי, אולי תבדקי עם ילדה, למה הן רוצות להיות חברות שלך? למה? אחרי שהיא בדקה את הדברים, גם פה נוצר שקט נפשי. מה זאת אומרת שקט נפשי? היא לא צריכה להיות בתחרות, שיקשיבו לה, שיעשו, שירצו אותה, שאולי חברה אחרת רוצה לתפוס פיקוד. אז הנה דוגמה, באותו רגע שנהיה לה יותר שקט נפשי בלימודים, יותר שקט נפשי עם החברות, אז אמא שלה אומרת, תשמע, בפגישה אחת היא אומרת לי, כמה פגישות, היא אומרת לי, תגיד לי, אתה לימדת את הילדה לדבר כמו פסיכולוגית? אני אומרת, אני לא יודעת למה, מה קרה? היא אומרת, לא, פתאום היא רגועה, אני רואה גם בשנת לילה יותר רגועה, ודיברתי איתה על המלחמה, אז היא אומרת לי, אמא, מה יש לך לדאוג? הנה, לפי הנתונים האלה, אפילו שלחיזבאללה יש יותר כלי נשק,
אבל הסיכוי שהוא יתקוף הוא קטן, בגלל שהמחיר שהם ישלמו, הם ואיראן הם כל כך כבדים, אז אמא שלה שואלת, מאיפה את יודעת? אז היא אומרת, חקרתי את הנושא. אז היא אומרת, פתאום הילדה מרגיעה אותי. כלומר, לאן הבאתי את הילדה? מי בעצם כמות של אי ודאות בכל מיני תחומים בחיים, לאט לאט לקחת תחום תחום וליצור יותר ודאות. איך אני יוצר את הוודאות? על ידי זה שילד מבין שהוא לא צריך להיות בתחרות. מפני שכשהאמא אמרה, אבל חשוב הציון, והתחרות היא אומרת חשובה, היא אומרת גם, אתה אמרת לילדה שלא חשוב התחרות, אמרתי לה, תראי, בואי נעבור בהיסטוריה. המגלים והממציאים, הם עשו את זה כדי להתחרות עם מישהו? לא בהכרח. זה משהו בפנים. כשבן אדם עובד עם הסקרנות ועם העניין, הוא לא צריך להיות בתחרות עם אף אחד. ואז זה בעצם גם האמא חשבה, אמרה לי, באמת, אני מסכימה איתך, לא חשבתי על זה, אוקיי? אתה זאת יודע, אומרת, אני רוצה לשאול אותך, כי בעצם מה שאתה אומר, זה שיש לאנשים פחדים, חוסר ודאות, נניח תיקח את המלחמה, כי בעצם מה שאתה אומר, עם כל הסידור הזה שעשית בחיים, שדברים התחילו להיות ודאים, אז גם החזיונות נעלמו. זאת אומרת, החלומות האלה של מישהו שמטפס על הקיר נעלמו, ובעצם זה, אם אפשר לקחת משהו מהשיחה, זה תנסו להביא את הדברים ליותר ודאות, ליותר מודעות, שזה בעצם מסיר את החרדות האלה, שזה דבר טוב, שתמיד שאתה מגביר לך את מעגל הוודאות, והעניין שאתה יכול לחקור ולדעת בעצמך, שזה דבר טוב. אז דיברנו על ילדים, אבל איך עושים את זה למבוגרים, או לאלה שבעולם העבודה, ואתה יודע, מתקשים לתפקד. פשוט מישהו נניח עורך דין, שהוא במילואים, ואומרים לו, אתה תכף תחזור, ואתה תעשה ככה ותעשה ככה, החוסר ודאות אצלו לגמרי, והמדינה גורמת לחוסר ודאות. אוקיי. אז אחד הדברים שאני אתן דוגמה, דווקא שני עורכי דין, גבר ואישה שפנו, בקשר לאיזושהי בעיה של הילד שלהם, שהוא בזמן האחרון באי שקט. ואני במקום להתפתות, להתחיל לדבר עם הילד, אז נתתי להם שאלון בעצם מאוד מאוד פשוט. שכל אחד יענה, אמרתי להם, אני חוסך לכם בזה פגישה, אתם לא חייבים לבוא אליי, אבל אם התשובות בשאלון הזה יעידו שאתם ביחסי שכנות, וממזמן אתם כבר לא בני זוג, אלא יחסי שכנות, ומנהלים בסיס משותף שקוראים לו בית, אם תגיעו למסקנה אחרי השאלון, אז בואו נתחיל לעשות שיפור בקשר ביניכם, ויכול מאוד להיות שזה ישפיע על הקשר עם הילד. עכשיו, מה השאלות למען הצופים כבר, שגם הם יוכלו להשתמש? אחד, דברים שקשה לי לקבל אצלך, כן? והניסוח הוא במיוחד לא, שאם לי קשה, סימן שאתה לא בסדר. לא. זה לא ביקורת, אלא לי קשה. למה? יש לי צורך, יש לי ציפייה, מה קשה לי לקבל אצלך? 2, מה הדבר שאני מעריך ונותן לי הרגשות טובות? 3, מה הדברים שאני חושב שלך קשה אצלי? מה הדבר שאני חושב שאת אוהבת אצלי ונעים לך אצלי בתקופה האחרונה? בקיצור, ענו על השאלות, הגבר מתקשר, אומר לי, מנשה, תגיד לי, זה עשית בכוונה? אני אומר לו, לא, מה קרה? הוא אומר, כשבדקנו, ראינו שבאמת אתה צודק. ואז בעצם אמרתי, רק רגע, בוא נעשה סדר, זה לא מדובר בהרבה פגישות. אם אתם אנשים אינטליגנטים, אני אתן לכם רק טיפים, ואתם צריכים לעשות את התרגולת בבית ואת העבודה השחורה. רק פשוט לקבל את הכיוון, אוקיי? עכשיו, מה הכיוון? הכיוון הוא בעצם פעם בשבוע, למצוא זמן, בלי טלוויזיה, בלי אוכל, לשבת אחד מול השני, בלי תוכנית באמצע, ולשתף אחד את השני בהרגשות. מאוד פשוט, להיות פסיכולוג אחד של השני. מה אתה חושב, מה אתה מרגיש, וכולי. ממש, זה דבר וגם אחד. בלי טלפון סלולרי, כי הטלפון הסלולרי עושה את הניתוק הכי גדול. בהחלט. אלא אם כן שמים מוזיקת רקע, אז אני מסכים. כן, לשים מוזיקת רקע קלאסית, אז זה בסדר. או ג'אז אם רוצים. אז זה דבר אחד. דבר שני, תראה, הנושא של מגע. הנושא של מגע הוא חשוב, מפני שמסתבר,
מבחינה לפחות ביולוגית, במגע, אז אנחנו בעצם, יש הפרשה של הורמונים מסוימים, וזה גורם לנו לרוגע ברמה הביולוגית. עכשיו, מעבר לרמה הביולוגית, גם זה חשוב מבחינה פסיכולוגית, שאנחנו מרגישים שאנחנו משמעותיים לצד השני, הצד השני רוצה אותנו, אוקיי? ואז מה מסתבר? אז האישה אומרת, מגע? אני לא יכולה לגעת בו, בגלל שאחרי שאני נוגעת, אז מיד הוא חושב שאנחנו הולכים לקיים יחסי מין, ואני לא רוצה. אז אמרתי, אתם יודעים מה? בואו נעשה סדר. מה זאת אומרת? בואו תחליטו פעמיים בשבוע, 3 פעמים בשבוע, יש לכם את המפגש, שנקרא לזה מפגש אינטימיות, אם זה יתפתח ליחסי מין בסדר, אם לא זה גם בסדר, פשוט תהנו אחד מהשני, לא צריך לנסוע למזרח, שיעשו לכם ניסויים וכל מיני ריחות וזה, אתם יכולים בבית, כן? תקצו לזה אפילו חצי שעה, בסדר? אם אתם אומרים שאין לכם זמן, אבל תקצו את זה בתוכנית, אוקיי? ואז למשל הם מתחילים להתנגד, ואז הם אומרים, לא, אבל זה מלאכותי, בגלל שאנחנו אוהבים ספונטני. אמרתי, בואו נחשוב על הקטע של ספונטני. בואו, כשלך בא ואתה ספונטני, תמיד גם לך בא, את יכולה להיות ספונטנית, אז היא צוחקת, היא אומרת לא. אז אמרתי, אתם רואים מה? אין ספונטניות של שני אנשים מסונכרנים, אין דבר כזה. ספונטניות זה אחד הצדדים מחליט, אוקיי? אז כבר אנחנו רואים שזה מלאכותי עבור הצד השני. אז אם זה מלאכותי עבור הצד השני, אז מה הבעיה? חוץ מזה אמרתי להם עוד דבר. אם למשל אתם נפגשים עם מישהו לשיחה, כן? מישהו מרגש ונעים, אז אתם אומרים לו, לא, אני רוצה ספונטני? לא. הנה, עובדה, מתכננים מסיבה. אז זה ספונטני? לא. זאת אומרת, אנחנו יכולים בהחלט שהרגשות שלנו לכוון אותם ולעורר אותם, ובעצם לא שאנחנו נהיה מובלים על ידי מצבי הרוח שלנו, וההרגלים שלנו וצורת החינוך. בקיצור, אז הם קיבלו את הקטע של שיחה פסיכולוגית כמו שהצעתי, מה שנקרא קשר אינטימי כמו שצריך, והדבר השלישי, שיחה לפתרון בעיות, אוקיי? ואז אמרתי, תשבו עם הילד שלכם, שאתם רציתם להפנות אליי, ותגידו לו, תקשיב, אתה הכי קרוב לעצמך, בוא נחשוב ביחד, מה אתה חושב שהיית מציע לחבר שלך, אם היית רואה שהוא מתנהג כמוך, אוקיי? או מה אתה מצפה מאיתנו, שאנחנו יכולים לבוא לקראתך, שיהיה לנו יותר טוב וכו' וכו', אוקיי? יפה. ואז ישבו איתנו, קיבלו רשימה, ואז שאלתי אותם אחרי שבועיים מה קורה, חשבתי שעזבתם אותי, אז הם אומרים לי, מנשה באמת נתת לנו הרבה עבודה, וזה עובד, ואנחנו ניפגש באולי חודש, חודשיים, נקבל עוד טיפים, ואנחנו נעשה את העבודה בבית לבד. הנה דוגמה, אוקיי? עכשיו, איך זה מסתדר? מפני שבעצם האי-ודאות בתקשורת, כן רוצים אותי, לא רוצים אותי, אני אצליח בבחינה, לא אצליח בבחינה, אני אקבל את העבודה, לא אקבל את העבודה, לכן בן אדם צריך להכין לו הרבה דברים, שהוא יוכל לקבל את ההנאות עם עצמו לעצמו, אף אחד הוא לא ייגע בזה, אפילו לפעמים אני מתנגד לחוגים או קורסים לספורט, למה? בגלל שאז המורה או המורה מעמידה את כולם בתחרות, כולם עכשיו צריכים לעשות את אותה תנועה, ואם אתה לא יכול לעשות את התנועה, אז מה אני אומר לאנשים? תקשיבו, יש ביוטיוב מלא שיטות בהתעמלות, בואו תבחרו את השיטה שאתם רוצים, עם הבן זוג שלכם או לבד, תעשו לבד את ההתעמלות, מה הבעיה? תלמדו על הגוף שלכם, על הטווחי תנועה, על הכוח, 10 דקות ביום תעשו את זה, למה? ליצור את ההרגל. אם אתה יוצר את ההרגל, הרגל גורם להנאה, ואז פתאום אתה אבא ואמא של עצמך, אתה אדון לעצמך, עושה פעילות גופנית, ואז אני אומר, תלמד לבד משהו, למשל, גם אצל אנשים מבוגרים, אני אומר, רק רגע, אם אין לך זמן ללמוד, מה היית רוצה ללמוד, דוגמה? אז מישהו אומר לי, אני הייתי לומד גילוף בעץ. ואז אני אומר, אוקיי, אז מה היית מגלף בעץ? הוא אומר, לא, הייתי מקשיב למורה, מה הוא היה מציע לי. אני אומר, תראה כמה בית ספר הפך אותנו לתלותים ולא מתעניינים, ואין לנו סקרנות ולא רצון לדעת. אנחנו כאילו אומרים, המורה ילמד אותי מה לדעת, מה לעשות, איך לעשות, ואני רק בממתינה. מה זה הפסיביות הזאת? בוא תחשוב. ואז הוא אומר, אתה יודע מה, הייתי עושה מגירות יפות ראיתי אצל הסינים. אמרתי, אז מה הבעיה? הוא אומר, אבל אני לא יודע איך לעשות. אמרתי, לא, בואו נחליף את הלא יודע ללא רוצה. אתה כן רוצה? יפה. בקיצור, הנה גם הבן אדם הזה. עכשיו, כל האנשים האלה, דרך אגב, שאני מזכיר, הם בעצם עם הפרעות שינה, עם מצבי רוח, ואם זה דיכאון או חרדה, אבל במקום לקחת את החרדה ואת הדיכאון, כן, ולבחון את זה בהיבט הפסיכולוגי, קודם כל אני בוחן את זה,
בהיבט הסביבתי, ואין מה לעשות, אני באופן אישי יכול לומר שהמלחמה הזאת היא בהחלט יוצרת טלטלה. וסתם למשל דבר נוסף, בא אליי מישהו עם ילדים קטנים, ואומר לי, תשמע, מה אני אעשה? יש לי אפשרות לעבור לחוץ לארץ, אבל אני מתבייש מול המשפחה שלי ומול החברים, והוא דווקא גר בצפון, שפינו אותם שם. אז אמרתי לו, תשמע, תעזוב את מדינת ישראל, אני אשמור בשבילך על המדינה, קח את הילדים שלך הקטנים ותיסע לשם. אז הוא אומר לי, לא, אבל מה יגידו שאני נגד? אף אחד לא יגיד לך שום דבר, ואם יגידו לך, אז לא קרה שום דבר. אתה תחזור כשהילדים יהיו גדולים, לא קרה שום דבר, ואם לא תחזור גם טוב. אנחנו פה, זה, כן? כשאני אמרתי לו את הדבר הזה, הבן אדם בכה, ישב ככה, אתה יודע, עם דמעות, אמר לי, תשמע, אני פעם ראשונה שומע את זה, שבעצם אתה אומר לי, שאם יש לי שם עבודה, במקום פה לשבת ולהיות בבית מלון שנתנו לי, ואין לי פה עבודה בגלל שאני עובד הייטק, ובחוץ לארץ אני אוכל לעבוד ואני אוכל להרוויח, ממש ישב ככה אומר, תשמע, אתה נתת לי את הביטחון, אני אעשה את זה. אמרתי, רק אל תגיד את זה לא לגלות. לכולם, שלא ייסעו איתך באותו מטוס, שישאר פה מישהו להגן על המדינה. מנשה בן יוסף, אתה יודע, זה חומר למחשבה וסיבה לעשות עוד שיחה על הדבר הזה, איך להתמודד עם האי-ודאות ולא להשאיר אותה, לא להשאיר את זה שזה יצטרף לעוד אי-ודאות ועוד אי-ודאות, אלא באמת לנסות ולמצוא את הוודאות, למצוא גם בתוך המצב הכאוטי הזה את האיים של השקט והשלווה. אני רק רוצה להוסיף דבר, אחת הבעיות שאנחנו התרגלנו ליהנות רק על פי מה שאחרים מחליטים בשבילנו, או ליהנות בקבוצה. ואני טוען שאנחנו יכולים להשאיר פינה של ודאות, ששם אני אהנה עם עצמי לעצמי, אני אוכל ללמוד, להתעסק בהרבה דברים, בלי אפילו לשתף את האחרים, אני ארצה, אני אשתף, אני לא ארצה. ואני אומר, אני רואה את הבעיה שגם בית ספר מלמד את הילדים יותר להגיע לציון ולא להמשיך ללמוד כל החיים, וגם אנשים מבוגרים אותו דבר, ומי ששומע בקולי בסופו של דבר, אז אני רואה שכן הולך עם הסקרנות שלו, אם הוא רוצה ללמוד למשל נושא של אדריכלות, לא משנה מה, כן? והוא לומד לבד, הוא לא חייב בהכרח להיכנס לקורס באוניברסיטה ולקבל לו תואר, לא. אתה יכול להקצות פעם ביום לשבת וללמוד, לסכם לך, לצייר, והחוויה הזאת ללמוד לבד, אני רואה כמה לאנשים וגם לילדים קשה להם לקבל, בגלל שהם מחכים לפיקוח, דיווח ותגמול. התרגלנו שאם אין לנו פיקוח, דיווח ותגמול, אנחנו לא זזים. כן. וזה עצוב. וזה חלק מהוודאות, מפני שבאותו רגע שיש לי פינה שהתעמלות אני עושה לבד, חווה חוויות לבד, אני לא אומר רק לבד, אבל שיהיה לי איזושהי פינה של ביטחון, של שקט. מה זה חוויות לבד? טלוויזיה, או ביוטיוב, או בצורה אחרת, אני יכול לחוות וירטואלית בדמיון, וגם דבר נוסף שאני מלמד, למשל, אתה יורד למטה. פעם הסתכלת על השיחים שנראים לך מסכנים? גם השיחים המסכנים, כשאתה מסתכל על העלים, אתה מסתכל על השבירה של האור, כן? אתה לא רואה את זה? לא קרה שום דבר. קח את הפלאפון, את המצלמה, תצלם, ואז אתה תגלה כמה המצלמה מראה לך דברים שלא ראית. אנחנו פשוט עיוורים לצמחייה סביבנו, למשחקי האור. עיוורים, למה? המוח שלנו מנהל אותנו, המחשבות שלנו מנהלות אותנו, הבעיות שלנו מנהלות אותנו. אז הנה עוד דבר, שאני אחראי לחושים שלי, אני אחראי לפעילות הגופנית, אני אחראי לרכישת השכלה, ליהנות בפינות, ואז יש לי מרווח שאני עם עצמי ויכול להיות רגוע, והדבר האחרון, לא להתבייש שאם אין ברירה, לקום ולעזוב. אנשים מכובדים עזבו את גרמניה, כשהם כבר שמעו שהגרמנים הולכים שם לקחת את הרכוש, אז הם אמרו, אתה יודע מה, לכל ארוחות הרכוש אני עוזב, וכמה יהודים המירו את דתם לטובת הנוצרים או לטובת המוסלמים, הרבה מאוד, נו מה לעשות. הרמב"ם בעצמו אמר, אם יש לך אפשרות או למות או להיות בחיים, אז תהיה בחיים תחת כל מסווה, מה זה משנה, נכון? וזה אנשים לא מבינים. זה המשפט הכי חשוב, נכון? אתה צודק. קדושת החיים זה מעל הכל, וחבל שלא מבינים, אני חושב שהיינו צריכים לקחת אותך קצת לתת שיעורים לכמה שרי ממשלה, אולי לכולם.
מנשה בן יוסף, אתה צוחק. כן, תודה רבה לך. אוקיי, תודה, להתראות.